אתה שואל, למה אני לא חווה שאני ההוויה? זאת אומרת, אם באמת, אני, אם באמת האני שלי הוא גם שם, אז למה אני חווה שאני שלי רק פה? למה אני לא חווה את השם? ולמה לפעמים אני חווה שאני שם, לפעמים אני חווה קצת שם, למה? למה אני חווה שאני השמש? ואני עונה לך את האמת. אתה רוצה את האמת שתחסל לך את השאלות? זה לא למה אתה לא חווה שאתה השמש, למה אתה לא חווה שאתה ההוויה של השמש. ההוויה, לא השמש. למה אני לא חווה אבל גם שאני השמש? אוקיי, אתה אמור להיות הראשון פירושו לחוות שאתה ההוויה. אתה שואל למה אני לא חווה שאני אלוהים. אם היית חווה שאתה אלוהים, לא היית חווה שאתה השמש. היית חווה שאתה אלוהים לפני השמש. בן אדם שואל למה אני לא חווה שאני אלוהים. אין בעיה, אתה אומר שאלוהים זה אני, מקבל. אבל למה אני לא חווה שאני אלוהים? אתה רוצה את האמת? כי אין אלוהים. אתה מצומצם זה אלוהים. אתה ההוויה של השמש. אתה שנפרד מהשמש, אתה ההוויה של השמש. אתה אומר מה זאת אומרת, אבל אם אני נפרד מהשמש, אז אחת אומר שאני ההוויה של השמש. עכשיו, מה מהות חוסר ההבנה כאן? זאת אומרת, זה דבר, אני זה צורה של הוויה. אני זה צורה של מהות. אני זאת צורה של הוויה. השמש היא צורה של הוויה. שברגע שאמר, אז יש לנו הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. זאת אומרת, תראה, יש אני, שזה המצומצם, יש את ההוויה שזה אלוהים, ואני מוכן לקבל את זה שזה גם צורה וגם מהות. אין לי בעיה שתגיד שאני זה המהות של המציאות. מוכן לקבל. בסדר, אתה אומר, אבל למה לא זוכר את זה? שאלות, או איך מזה נוצר זה, ולמה זה נוצר ככה, ולמה זה סיפורים מיניהם. אומר לך, אתה רוצה את האמת? אתה מבולבל, ולכן אתה חושב שיש הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. אתה חושב שיש הבדל בין ההוויה של השמש לבין, אתה אומר, ההוויה של השמש זה דבר אחד, כאילו יש אותי ואת השמש. אתה אומר, ההוויה שלנו, האחדות זה דבר אחד, וההבדל ביני לבין השמש הוא נפרד. כי אתה מפריד במוח שלך בין תפיסה שאומרת, זה אני, זה השמש, זה אחד, זה שתיים, לבין תפיסה שאומרת, זה אחד. או אין הבדל ביני לבין שמש. ואני אומר לך, לא. אין הבדל בין לומר, זה אני, זה שמש, לבין לומר, זה אחד. ואז זה אומר שזה אתה, זה השמש, אבל אתה ההוויה של השמש, והשמש היא ההוויה שלך, ומה שאתה רוצה, ההוויה של מה שאתה רוצה. כל הצורות הם ההוויה, אבל זה לא יכול להיות, כי אם אתה צורה, אתה לא הוויה. לא, אין הבדל, למרות שאתה אומר, הנה, אבל הנה, זה צורה. זה שמש, זה בן אדם, זה שונה. זה צורה אחת, זה צורה אחרת. לא יכול להיות שהצורה הזאת היא ההוויה של הצורה הזאת. אם במקום אחר, בזמן אחר, היא צורה אחרת. לא יכול להיות שהצורה הזאת מהווה את הצורה הזאת. אני מוכן לקבל שיש הוויה אחרת שמהווה, אבל לא מוכן לקבל את זה, שזה הצורה הזאת היא ההוויה של הצורה הזאת. איך צורה יכולה להיות הוויה? הבאתי את התכנון של עצמי. זה! זאת התשובה. אם אתה תצליח בשכל שלך להבין שהצורה הסופית היא אחת מוחלט עם הראשון בשרשרת, שהצורה הסופית היא עצמה המהות, אז נגמר לך השאלות. אז תם ונשלם סדר פסח. אתם, זה הסוף, זה הסוף. יוצא את מצרים. זה לא שאתה אומר אני ההוויה ולא הצורה. זה לא שאתה אומר אני הצורה ולא ההוויה. מה כל אחד ואחד אומר? אני זה אני והמציאות זה המציאות. שיש בן אדם שאומר, אני זה אלוהים ואלה העבדים, דוגמה, אלה הצורות שלי. אבל יש אחד, אבל עדיין יש לך שאלות, למה ככה, למה ככה, למה ככה? אבל יש הבנה שאומרת, אין הבדל בין ההוויה לבין הצורה. כי כולם, בשלב כלשהו, מוכנים לקבל את זה שיש מהות למציאות. כולם איכשהו, ויש מהות אחת. ובשורש זה לא משנה. תמיד מסתגעים ובשורש זה לא משנה. ואם נלך עד הסוף זה לא משנה. תמיד אומרים כן, וזה גם לא משנה. אבל כרגע זה גם משנה. תמיד יש את ההפרדה בין המשנה ללא משנה. גם משנה. כי אתה לא יכול בשכל להגיד, תקשיב, אין הבדל בין משנה ללא משנה. אתה לא יכול להגיד, תקשיב, אין הבדל בין המהות לצורה. מה זאת אומרת? אתה מוכן להגיד, אני מוכן לקבל שהעולם שלנו הוא אפשרי המציאות ולפני כן לא היה כלום. אתה מוכן להגיד, זה עשוי מכלום. ואתה לא מוכן להגיד, זה עצמו. לא, ואתה גם מוכן להגיד, זה יד. תראה, בן אדם יכול להגיד, זה יד.
הוא יכול להגיד זה כלום, הוא יכול להגיד זה עשוי מכלום. אבל הוא לא מסוגל להבין שזה יעד ממשית וזה כלום. זה, לא, לא בזמנית אפילו, זה אותו דבר. זה רק כלום ורק יד. זה לא כלום, זה יד. אתה יודע מה ההפך של כלום? יד, הנה, יד. זה לא כלום, זה ההפך של כלום. לא, אבל זה גם רק כלום. זה גם רק יד ולא כלום, וזה גם רק כלום ולא יד. זה גם רק מהות, וזה גם רק צורה. מרוב שזה פשוט מה שאתה אומר, אני לא מצליח אפילו להבין את זה. עכשיו, למה קשה להבין את זה? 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 כי אין מה להבין פה. אין מה להבין פה. זאת אומרת, תפסיק לנסות להבין. תפסיק. מה זה להבין? רגע, מה הוא אומר? זה צורה או הוויה? זה צורה או הוויה? תפסיק להבין צורה או הוויה. תפסיק חדל צורה הוויה. חדל, אני אלוהים או אני בן אדם? אני אלוהים? תפסיק. אין הבדל בין אלוהים לבן אדם. מה זאת אומרת? זה עוד יותר גרוע. כי אין מה להבין בזה. זה הכי פשוט. אתה לא צריך יותר להבין. את מבינה מה זה נקרא אין שכל? זה נקרא אין שכל. זה נקרא אין שכל. זה כאילו נראה כל כך מורכב, כל כך קשה, אבל בסוף אתה מגיע שאין פה מה להבין. אין יותר מה, אני כאילו אומר לך קטנת. זה יכול להגיד רק משאבים. נכון. הנה פעם ההתחקריות. זה לא התחקרות, אני אומר. אפשר לעזור, נגעת איזה משהו. ברגע שאני אומר דבר שאין בו הפרדה, ואת אומרת זה אפשר רק אם, אז עוד פעם את משבשת. אפשר לומר את המצומצמת שלי. שנייה, נגיד רע לך, עכשיו השם מזורחת לך על הראש, אני אומר לך, למה אתה סובל? כי אתה מבין, זה אני, זאת השמש, היא נפרדת ממני, אני לא גורם בזה לקרות, ואז אתה סובל. אני אומר לך, תפסיק להבין. תפסיק להבין שאתה לא השמש. תפסיק להבין ש... אני השמש עכשיו. הנה, נפתר לך בעיה. אם את בחוויה הזאת, נפתר לך בעיה. אבל את אומרת, אבל תוכיח לי, לא מסוגלת, אני לא מסוגלת להיות בעין שכל הזה. לא מסוגלת להכניס למוח שלי. אני מסתדרת. אני רוצה שתגיד לי אני. איך לא אומרים? כן, כן. שנייה, מסר בנשימה אחת עם. המילה, כל מילה אחרת. זה מה שאמרתי, לא? אמרתי, בלי שאתה אומר זה אני, אז זה לא אני. זה אתה אומר שאני האחד. במקביל, זה בדיוק מה שאמרת, אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שיש מהות שעושה את הכל, ואני מוכן שתגיד שזה קרוב משפחה שלי שעושה, שזה אבא שלי, ואבא שאני שחולם את החלום, הוא אבא שלי והוא עושה, זה אני לפני שנרדמתי, זה אני לפני שהשתגעתי, זה אני לפני ששכחתי, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, אבל זה לא אני, אוקיי? אני אומר, לא, אין הבדל בין המלך לעבד. זה אחד, זה רק נראה לך שיש הבדל, אבל זה לא הגיוני. זה כאילו כמו להגיד לך, תבינו, כי אני מדבר על דבר שהוא יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן, ואני אומר לך, זה אתה. נכון. אלא זה אני. אני מצומצם. עכשיו, לא, לא, לא שאני אומר לך שאת יותר גדולה מכל המקום והזמן. אני לא אומר את זה. כי אני לא אומר לך, את רק אלוהים. אני אומר לך, אין הבדל, אני אומר לך, אין הבדל בין מה שגדול מכל המקום והזמן, אין הבדל בין ההוויה של המציאות לבין השולחן. יש שולחן, הוא ישות מצומצמת. אני אומר לך, תנסי להבין שאין הבדל בין שולחן ישות מצומצמת לבין דבר שהוא גדול מכל המקום ומכל הזמן. כאילו, תדמייני דבר שהוא גדול יותר מכל המקום ומכל הזמן. דהיינו, במילים אחרות, תדמייני כלום. כי יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן זה בעצם כלום. זה יותר גדול מהמקום ומהזמן. זה כלום. זה הכל סלש כלום. איך אתה רואה את השולחן הזה, שהוא בתוך מקום וזמן, שהוא צורה של הוויה. עכשיו תבין שאין הבדל בינו לבין המהות שלו. לא שיש לו מהות, שאין הבדל בינו לבין המהות. אבל אין כלום, אז למה עושה? הנה, עוד פעם, במה את נאחזת עכשיו? באין כלום. אני אומר לך, לא, זה שולחן. זה שולחן. אבל אין הבדל בין שולחן לבין כלום. אני לא אומר שזה כלום. מה זה שולחן? אבל אני רואה דברים שונים? ברור. אבל אין אצלך משמעות לשונים. מה זאת אומרת רואה דברים שונים? זה שולחן, זה לא שולחן. זה אני, זה לא אני. אה, זו השאלה שלה. אני חושבת שבא זהיר. אבל אין הבדל. אני לא רואה זה, אבל לא חשוב. אבל אין הבדל, אין הבדל. עכשיו, זה הדבר הכי חכם סלש משוגע ששמעת לי פעם. והוא התשובה לכל השאלות.
זה הדיל, מי שבין את זה... אתה יכול לחזור את זה או לבן? אין לו תור שלו. כזה בסיכום כזה? נחזור, נסביר עוד פעם. אם תבינו את זה, מה לבדקור? ואז אתה תוכל להחליף אותי. ואז השמש, שניצבת למעלה, מסתכלת על האדם, ואומרת, ומבינה שהיא זה הוא? לא אכפת לך מה השמש עכשיו, מה נדבר עלייך? תקליל עוד פעם. הכל מהעיניים שלי רק. מה נדבר עלייך? יש שני רבדים במציאות, שני רבדים. הבן אדם שקם הבוקר, הוא מבחינתו ברובד הראשון נמצא בזה שיש נפרדות. זה אני, זה לא אני, בזה נגמר הדיון. זה הבסיס. אז אתה מתבונן פנימה, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. כל מיני רמות שונות של נפרדות. אז הוא מתבונן פנימה, הוא מגלה שיש דבר כזה אחדות. יש זה אני רוצה וזה אני לא רוצה, ויש העיקר להרגיש טוב. זה כאילו אחדות ביחס לנפרדות. יש זה אני וזה לא אני, ויש את המהות שהיא אחת. אתה אומר, אין בעיה, יש מהות שהיא אחת. אוקיי. ככה זה מתחיל. השלב הראשון זה אתה מכיר בכך שיש אחדות. אתה מכיר בכך שיש כוח שמניע את הכל. אוקיי? אתה מניע בכך שיש סיבה ראשונה. אתה מכיר בכך שיש מקיף את הכל. אתה מכיר בכך שיש הוויה. אתה מכיר בכך שיש מציאות. אתה מכיר בכך שיש מחויב המשהו. אתה מכיר בכך שיש אלוהים. הכרת בכך. זה השלב הבסיסי הראשון. קודם כל, היית רק בנפרדות. מה זה רק נפרדות? הוא אחראי לחלק מהדברים, הוא אחראי לחלק מהדברים, הוא אחראי. עכשיו הבנת שיש אחדות, שיש אחד שהוא אחראי להכל וכו' וכו', ואתה רק צורה של האחד. אחר כך יש את השלב השני, שאתה מבין, אז אני זה הראשון, נכון? אתה אומר, אני אלוהים, מין להיות אלוהים, זה נקרא להיות אלוהים, אני הראשון, אני האחדות. אוקיי, זה עדיין שלב למתקדמים, אבל זה לא נגמר. ואז אחרי שאתה אומר, אני האחדות, אני המניע של הכל, או גם המניע של הכל, יכולים לחזור לרגע, אבל למה אני ככה, למה אני ככה, למה אני ככה, עדיין יש שאלות, כי עדיין יש עולם, ולמה אני בורא את העולם, ולמה אני מזריך את השמש, ולמה זה מטרם הזה. ובמאמר מוסגר אני אגיד לכם משהו יפה. אחר כך נגיד, אם נזכור, נגיד לא נזכור. אבל זה עדיין במקום שאתה לא באחדות. תקשיב רגע. אם היית במקום של אחדות, היית שואל. לא, אתה אומר, מה זאת אומרת? אני באחדות, אני חווה שאני אחדות. אתה אומר, אני חווה שאני האחדות. אני האחדות ואני עושה את הכל. אם אתה חווה שאתה האחדות, אז אתה לא באחדות? כי אתה עדיין חווה שאתה עושה משהו. אתה נפרד ממשהו. כי אתה עדיין חווה שיש משהו. ונניח, אתה אומר, לא, אני מהווה אותו. אני מהווה את הכל. זה יפה. אבל זה עוד לא סוף הסיפור. בהתקדמות, שאתה למתקדמים של המתקדמים, כאילו, זה עכשיו עברת לבוד של אלוהים. עכשיו יש לך בוד כאלוהים. זה גם משהו רציני. ובמה ספר? כן, גם אלוהים שכן, לא תמיד, סתם עכשיו. אז אתה מתקדם, מתקדם, אז אתה מבין בסוף שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר. מה זאת אומרת? זאת ההוויה של המציאות, זאת האחדות, אלה הצורות של הנפרדות. מה זה צורות של נפרדות? כיסא, רצון, שמש, זמן, מקום, כל דבר הוא צורה של אחדות. ומה זה אחדות? אחדות פירושו, הכוח שמניע, ההוויה, הסיבה הראשונה, הדבר שתמיד קיים וכו' וכו'. סליחה, צורה של אחדות או נפרדות בשלב הזה? יש. מה זה אחדות, מה זה נפרדות? נפרדות זה כל מה שישנו, במילים פשוטות, כל מה שישנו. כל מה שישנו, רצון, מחשבה, רגש, תחושה, דומם, צומח, המדבר, כל הצורות. זה נקרא נפרדות. זמן, מקום, גם הזמן הוא נפרדות, גם הרבה נפרדות. ויש אחדות. מה זה אחדות? אחדות זה המהות של הכל. ההוויה של הכל, כוח שמניע את הכל, הראשון, זה שתמיד קיים. תבינו למה זה שתמיד קיים, אתה מבין את זה. אתה מבין שיש אחדות ויש נפרדות, יש משהו שמניע את הכל, ואתה צריך, ובמקרה זה גם אתה וכו' וכו'. אבל אחר כך אתה מבין שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. מה זאת אומרת אין הבדל בין אחדות לנפרדות? זאת אומרת שזה לא יש אחדות, עכשיו, כאילו, כי עד כאן זה עוד איכשהו הגיוני, למרות שגם כאן יותר לא כל כך מסתדר. איך מאחדות נהיה נפרדות, איך מכלום נהיה משהו, ואיך מאותו כלום נהיו 30 צורות שונות, איך מאותו כלום נהיו אינסוף צורות שונות. אם זה חומר אחד, אם זה כלום אחד, אז איך מכלום אחד נהיו אינסוף דברים שונים? איך נהיה? השאלה הזאת היא זו שמובילה אותך להבנה. השאלה הזאת של איך מאחדות נהיה נפרדות, שכמובן, שגם עליה יש פרק בספר להיות אלוהים, ושם מוסבר המהות של השאלה. כי גם הרבה אנשים שואלים איך, אומרים, הנה אלוהים כל יכול עשה. לא, אבל יש פה משהו, יש פה בעיה מסוימת.
שבאחדות שאתה מדבר... רגע, שאני אקסם במשפט. נכון. חכה, היא גם חכה. אבל בספר יש הסבר מה המהות של השאלה איך מיש, איך מאין נהיה יש, ולמה לא יכול להיות. לא רק איך נהיה, יש שם הוכחה שלא יכול להיות. לא יכול להיות יש מאין? לא יכול להיות. איך זה יכול להיות שהמהות? ואף על פי כן יש מאין. אבל לא יכול להיות. ואף על פי כן יש מאין. אבל לא יכול להיות. אבל יש הסבר שלא יכול להיות. מוכיח לך שלא יכול להיות, שאין אפשרות שהיא. אין אפשרות, לא יכול להיות בשום פעמים. כן. אז זה לא שווה. הדבר הזה מוביל אותך, כאילו זה לא סתם השאלה ששואלים, איך נוצר יש מאין? הנה נוצר, הנה כלום, הנה זה. זה מעבר לזה, יש עומק בשאלה הזאת, שכשאתה צולל לתוך השאלה הזאת, זה נקרא להיכנס לתוך החלל הפנוי, לשאלות של החלל הפנוי. זה החלל הפנוי המפורסם של רבי נחמן. תחקור איך מיש נהיה, איך מאין נהיה יש. החלל הפנוי של רבי נחמן דיבר בדיוק על זה, את זה תחקור. עכשיו תנסה להבין איך מה... איך ממך כהוויה, איך נהיה נפרדות שלך. אנחנו בלי שזה כל כך הרבה לבושים. בסדר, חכה עכשיו. ואם אתה מתעמק בזה, אז אתה מגיע לעולם הבא, ולא סתם לעולם הבא, אתה מגיע למקום של הטובים בעולם הבא, כי יש את המחלקות. המחלקות טובים. מה רבי נחמן אומר? מה השכר שתקבל בעולם הבא? שתבין את סוד החלל הפנוי, שתבין שזה כמו החגב דלבושה מיניהו בה, יש בעל חיים. זה בסמך דל גומר, נכון? יש בעל חיים, יש בעל חיים, שהגוף שלו והאור שלו זה אותו אחד. אין לו גוף ואור. שם זה כתוב על חגב, אני לא יודע אם זה נכון או לא. אין לזה משמעות באמת אם זה חגב או לא. בקונספט, יש... כל בן אדם יש, זה הגוף, זה האור של הגוף. זה כאילו, זה החיצוני, זה הפנימי. אבל יש בעל חיים מסוים שבו אין לו אור. אז הוא הולך בלי אור? לא, הגוף שלו והאור שלו זה אותו אחד. זה גם האור שלו, אתה יכול להגיד זה האור שלו, אתה יכול להגיד זה גוף שלו. אבל אם נוריד לו את כל האור, הוא לא יישאר קיים. ואם נוריד לו את כל הגוף, לא יישאר לו. זה לא שיש לו גם אור וגם גוף. לא, לא, זה גם הגוף שלו וזה גם האור שלו. זה גם נפרדות וגם אחדות. בו זמנית, זה אותו אחד. הרובד הזה של הנפרדות, אתם מבינים לגבי המשל הזה עם האור? כן, כן. זאת אומרת, רגע, זה האור שלו? או זה הוא? לא, לא, זה אותו אחד. זה גם האור שלו וגם הוא. זה לא שניים, זה הוא וזה האור שלו. לא, זה אותו אחד. אין לו. הוא לא שום דבר מלבד האור שלו. זה הוא עצמו. מה זה אומר? שאתה אומר, רגע, זה אחדות או נפרדות? זה יש או אין? זה יש או אין? זה יש או אין? רגע. מה זה בדימוי? המהות היא הגוף, היא האין. הלבוש, האור הוא הנפרדות, הוא היש, הוא האור, הוא החיצוני. יש את הפנימי, את המהות, את ההוויה, יש את האור, את הלבוש. הלבוש הוא הנפרדות, והגוף הפנימי המהות היא האחדות. אז אתה מגיע להבנה שאין הבדל יותר בין המהות לבין הצורה. אין הבדל, זה אותו אחד. אתה אומר, מה זאת אומרת זה אותו אחד? איך זה אותו אחד? מה אותו אחד? אתה רוצה להגיד לי שהיד הזאת, שהדבר הזה הוא המהות של המציאות? שהוא מחייב, מערב ומקיים את כל המציאות, שהוא חייב להיות קיים תמיד, בכל זמן, בכל מקום, שהוא הסיבה הראשונה, שכל מה שאני יודע על המהות של המציאות, על האחדות שזה נכון לגבי כל צורה וצורה, אבל זה צורה. זה תוצאה של משהו. אני אחדד לכם יותר מזה. אתה אומר, הנה דף, נקרא אותו. זאת אומרת, יש בו שינוי. אבל במהות של המציאות לא יכול להיות שינוי. אבל אני בעיניים שלי רואה שינוי, הנה שינוי. לקחתי את הדף, היה דף, אין דף. הנה, אני משנה אותו, אבל המהות לא יכולה להשתנות. אז איך אתה אומר לי שהדף הזה הוא מהות המציאות? אם הוא מהות המציאות, אז איך אני יכול לשנות אותו? לכן אתה לא מבין. אתה אומר, הנה, אתה אומר, כי מהות המציאות פירושו, הדבר שלו משתנה. והדף הוא כן משתנה. כי שום דבר קיומו לא מחויב. אתה יכול להגיד, יכול להיות עולם איתי, ויכול להיות עולם בלעדיי. אז איך אתה אומר לי שאני מהות המציאות? אני עצמי, לא שאני מחובר למהות, לא שאני גם, לא שיש גם מהות, זה לא שיש...